כוכב בשביל זהב, כתבה ריקי זקן. שביל זהב ועשב רב, בפרדס נפל כוכב. שני שבילים, ימין ושמאל, להחליט הוא לא יכול. מתגלגל בעשב רב, מחפש הוא שביל זהב. מתגלגל, נתקל בצו. היי, גלן עלי חבר, איכן שביל הזהב מסתתר? צוחק הצב אל הכוכב. אומר, אתן לך עצה, שביל זהב תמיד באמצע נמצא. האמצע הוא מקום חביב, שם בין שני שבילים. לך לשם כוכב, וצעד על שביל הזהב. לא ימין ולא שמאל, באמצע זה הכל. שביל זהב ועשב רב, בפרדס חייך כוכב אל צב.